11 ביוני 1985, כיתה ז'12, בית הספר ברנר בפתח תקווה. עומדים לטייל ולחגוג את טיול בר המצווה שלהם. 38 תלמידים, נהגת, הורה מלווה ומורה. ארבעה אוטובוסים בשיירה. כשהאוטובוס עולה על פסי הרכבת, נהג הרכבת רואה את האוטובוס מרחוק, מרחק 800 מטר, ואומר, אוקיי, האוטובוס בטח יצליח לעבור, כמו הרבה רכבים שנתקעו שם והמשיכו בסופו של דבר לעבור. אחרי 400 מטר נשמעת צפירה חזקה של הרכבת, כתוצאה 22 הרוגים, 16 פצועים, למעשה חצי כיתה נמחקה. זהו האסון הרכבת הגדול ביותר שידעה מדינת ישראל. 30 שנה אחרי, המשפחות מחליטות לכתוב ספר על היקירים שלהם, הפעם על החיים ולא על המוות בהכרח. הם פונים לכתיבת הספר, זהו ספר עלילתי, ספר נוער, שנקרא פתאום הכל השתנה, שכתבה הסופרת המופלאה והמוכשרת ליאת לידה סנדומיר, שהיא גם אורחת הכבוד שלי הערב. ליאת ואני צועדות ביחד כבר 40 שנה. מאז שהיינו קטנות היא תמיד הייתה מעודדת אותי, מדרבנת אותי וגאה בי. והיא פנתה, גם כשהיה לי חסימה יצירתית, היא תמיד הרבנה ועודדה אותי. ואז הדבר שהכי שווה זה היה שהיא פנתה אליי לאייר את הספר שהיא כותבת. ואני לא אשכח שהיא אמרה לי שאין אדם שיותר מתאים להשלים את הראייה שלה בכתיבת הספר, מבחינה ויזואלית כמובן, יותר ממני. ועל כך אני מודה לך, והיה לי עונג לעבוד איתך. מקווה לעבוד איתך עוד בעתיד. ההזדהות עם כל הפרויקט הזה היה מאוד מאוד גדול והייתה מאוד מאוד גדולה וחלחלה לתוך חיי. אני באותו זמן הייתי בהריוני הרביעי, והמחשבות שלי כל פעם נדדו בין אלה שאינם ולעומת מי שצומח לי שם ובורא חיים בתוכי. והטלטלה הזאת בין אלה שאינם ובין החיים שנבראים שוב, כמו שעון החול, כשיש חלק שהוא פשוט נעלם והחלק השני מתמלא ונברא מחדש, כמו למעשה גלגל החיים, מציאות. זה גם דבר שחלחל לתוך הדברים הכי קטנים שלי בחיים, כמו הכביסה, הנקה, הבישול. הדברים הכי קטנים שעשיתי זה היה לי תמיד במחשבות, ואפשר לראות את זה במיצב שיש בחוץ עם החבל כביסה. בתוך העולם היומיומי שלי זה נמצא שם, והשאלות הקיומיות מציפות אותי, וההגנות שלי בחיים. כל פעם כשעבדתי עם המשפחה והצלחתי לגרום להם לאיזשהו עושר קטן, נתמלאתי בסיפוק כזה אז, שחיפשתי איזושהי דרך לנסות לעזור במקום שאי אפשר הרבה לעזור, אבל רציתי נורא לחפש איזושהי דרך. והתחלתי ללמוד ולחקור מחקרים של המוח, זה נקרא השפעת האור והצבע על המוח, על מצבי הרוח, ודרך זה לנסות לחפש איזה שהם כלים להתמודדות עם מצבי נפש כלשהם, שיהיה להם איזה שהם כלים להתמודד.
אז התערוכה שלי למעשה מחולקת לשניים. החלק הראשון זה בעקבות כל התהליך הזה של האיור, ההתמודדות עם כל שאלות השאלות הקיומיות והתמודדות עם המצבי הנפש האלה. והחלק השני זה מחקר דידקטי של האור וצבע והשפעה על מצבי רוח.